הם נמצאים יחד מגיל 18, גם הם חולמים לכבוש את גזרת הרוק-אנד-רול העולמית, וחוץ מהאהבה למוזיקה הם חולקים גם אהבה למכבי נתניה, להקת שלמה המלך. מה המצב? אהלן. איזה כיף שאתם איתנו. כיף גדול להיות פה. כיף עצום. לא כיף להיות אוהד מכבי נתניה בימים לא האלה. כיף בכלל לא כיף, אבל בסדר. עברנו את פרו, נעבור גם את זה. נעבור גם את זה, כן. נכון. יהיה בסדר. מתגעגעים לראובן עטר. אין פה. יהיה בסדר, יהיה בסדר. בואו נדבר על דברים קצת יותר שמחים, נתחיל בהתחלה, תספרו לי קצת איך הכרתם. אני הבנתי מהתחקיר הקצר שעשינו, שזה היה במסיבת בית, שבה איזה הרמת את הגיטרה כזה, ניגנת קצת, ויגאל פה בא, נקט בגישה פלרטטנית, ביקש טלפון, ICQ, מה זה היה? פלרטטנית זו מילה גדולה. נכון, האמת שמה שקרה זה שהיינו באיזה מסיבה, כמו מה שאנחנו עושים כל שבוע, אתה יודע, מתקרחנים. לקחתי גיטרה, היה שם גיטרה, התחלתי לנגן, סתם אנשים נאספים סביבי. מה ניגנת? קצת חווה אלברשטיין, לא משהו נורא. מתקרחנים, כל זאת. סתם יגאל הגיע, עושה לי, תשמע, אני יגאל, אני אכבר גבר, רוצה להקים להקה, ככה, במילים האלה, ואני לא משקר. אני הייתי מפחד, אני הייתי נזהר במקומך. זהו, אז אתה יודע, התחלנו לרוץ עם זה קדימה, זה היה כזה נורא ספונטני. כן, וג'ו, אני והוא חברים עוד מימי היציע בקופסה, ואילה הצטרף אלינו בשלב קצת יותר מאוחר, הוא למד עם בייס בחטיבת ביניים, ומאז אנחנו ביחד, רצים ביחד. איזה יופי. כן, שלמה המלך. אז שלמה המלך, חוץ מזה שהם מכניסים אחד את השני לעניינים ככה ומכירים, נתנו גם לנו להיכנס לחדר החזרות שלהם ולהתנחל שם, להביא קצת חומרים, מכל הסוגים של החומרים. בואו נראה מה היה. אמריקאי, אחי, מנשוויל. זה האמריקני מנשוויל. לא, כי הוא עשה קצב של קאנטרי רצח, אז אני לא מבין. ואמרתי לו, זה צריך להיות איציק דנה, והוא אמר לי זה, איציק דנה. לא, אחי, זה לא איציק דנה. התגובה הייתה פחות, אני מכיר את איציק דנה. מתאימה לאיציק דנה ויותר לגיטרה. איזה שיר? איציק דנה. וואלה... ספורט! סתם ספורט. לא, שייכנס הכי בשירה. אוקיי, יאללה. ליד בית הכנסת הוטלתי כפצצה, התקווה והרון נעלמו כלא היו, וכאופיים כל אורח ברח ונסע, כך נשאר הבנתי וראיתי אותה אדישה. זה הקטע שכאילו, זה יפה רצח, זה כאילו אתה פותח אחי דלת של המערה אם לג'ירי לא היינו אחי, פותחים את השיר עם זה, והשיר נפתח שוב אם בפתיחת לא דלת. היינו פותחים את השיר, עם הקטע הזה, אז הייתי מסכים איתך. אבל וואלה, אנחנו פותחים... סבבה, בוא זה ננסה את זה ככה, לקראת הסוף, אחי. אז בוא נעשה רק את הסוף. לא יודע מה איתכם, נשמע מעולה, איזה כיף. תודה. תספרו לי שנייה על השם, למה דווקא שלמה המלך, למה לא דוד, שאול? תראה, אם אתה רוצה להיכנס להשוואות בין שלמה לדוד ושאול, אז שלמה מנצח, כאילו, בקלות. כי אתה יודע, שלמה היה חכם באדם, הוא ידע לדבר עם בעלי חיים. מלא בנות. מלא בנות, ארגזים של בנות, 1,000 נשים, אחי. היה מאמין. שמעתי הוא הולך למסיבות שישי, כאילו מביא... קל, מביא אותם בערימות. אתה יודע, ישר טבעת. אבל אם אתה באמת רוצה לדעת מה הסיבה האמיתית
בגללה קוראים לנו שלמה המלך, אז כדאי שתבואו להופעה, כי אנחנו מספרים את זה שם, יש לנו קטע מאוד מיוחד, מסוים שבו אנחנו מסבירים את משמעות השם. אתה מוזמן בכיף. אוקיי, פרומושן, יפה. תבואו להופעה, כן? אם אתם רוצים לדעת את השם. תכניסו אותי קצת לתהליך של יצירת שיר, איך זה קורה, מישהו בא עם מילים ומישהו עם לחן, זה קורה באולפן בסשן, מה בא קודם? תשמע, בתכלס אנחנו קודם כל חוטפים את המוזה הזו. ברגע שזה קורה אני אוטומטית מדבר עם יגאל, בדרך כלל ככה זה קורה, ככה אנחנו מתחילים, נפגשים, מוציאים מהמאגר העצום שלו, של הטקסטים שהוא כותב, איזה שיר שאנחנו מתחברים אליו, מתחילים ככה ליצור את הלחן הראשוני. ומשם, אתה יודע, זה עובר כבר לשאר חברי הלהקה, אנחנו מגיעים עם זה לחזרה, מתחילים לעבוד על זה קצת לעומק, כל אחד נותן את האינפוטים שלו. בדיוק, את הנגיעות שלו, וזה עניין באמת של חזרה או שתיים עד שהשיר כבר, הבסיס שלו עומד לחלוטין. אז הטקסטים באים ממך והצד המוזיקלי של כולם. רוב הטקסטים באים ממני, גם בייז כותב ומלחין שירים, כלומר אנחנו עובדים כזה ביחד. אתם יודעים, לכל להקה ברוק'נ'רול לפחות אומרים, צריך להיות הסטלן הזה שהולך למות בגיל 27, ובסוף כולנו נזכור אותו במקום את כל השאר רק כי הוא מת. אז מי זה אצלכם? תשמע, כן, כנראה שזה יהיה אני, אבל זה קצת כאילו, אני קצת חושש, כי אני בן 26. לא נשאר לי הרבה זמן, אני לא מרגיש... אז תתחיל להספיק דברים. כן, כן, צריך להתחיל לרוץ. מועדון ה-27 הוא מועדון מכובד, אבל אני חושב שאני אוותר עליו. כבודם במקומם מונח. קורט קוביין מחכה בצד השני, זה לא כזה רע. כן, קורט קוביין הוא קצת overrated, אבל לא? לא. קצת. טוב, סבבה. אילי לא מסכים איתי. אילי ספורט. כן. משהו סוף סוף הוצאת ממנו איזה כן, מילה. הצלחנו להוציא ממנו מילה. אתה נוגע בקורט אני קוביין? עדיין בשוק מהעונה של מכבי נתניה. אוקיי. זה יושב עליו כבד. ואם אנחנו מדברים על סטלנים, אז ספרו לי קצת על התהליך כתיבה של מרי ג'יין. מי זו מרי ג'יין? למי היא שברה את הלב? תראה, בעיקרון מרי ג'יין כתב את זה חבר טוב שלי בצבא, וניר מקסימוב שמו. ניגש אליי במהלך הצבא ובמהלך השירות ואמר לי, תשמע, ישבתי, כתבתי שיר, אני רוצה שתקרא אותו, ותיתן אותו לחבר'ה שלך מהלהקה, תיתן את... אולי תעשו איתו משהו, אני גם ככה לא אעשה עם זה כלום. ושמעתי, וקראתי את המילים, בהתחלה הייתי מאוד סקפטי, קראתי את המילים, ראיתי שיש פה פוטנציאל, תיקנתי ממש כזה נגיעות קוסמטיות נקרא לזה. השארת את השם ושינית כאילו שיר שלך. לא נכון, יש לו שם חלק לא מבוטל בשיר, בכתיבה שלו. הבאתי לחבר'ה כאן, ותכף אני חושב שאנחנו נבצע את זה פה. כן, מגניב. אז אנחנו נשמע את מרי ג'יין ונגיד לכם תודה שלמה המלך. היה שהזמנתם אותנו. בקרוב בתקווה בתחנות הרדיו ובבמות ישראל והעולם, מרי ג'יין וכל השירים. ואנחנו ניפגש כאן שבוע הבא, נארח את כל חברי מועדון ה-27, יהיה פה איחוד של ג'ים מוריסון ואימי ויינהאוס על במה אחת. תודה רבה להקת שלמה המלך. רגע, קורט קוביין יהיה? קורט קוביין לא יכול להגיע. הוא לא יכול להגיע, הוא overrated. תודה רבה, מרי ג'יין. מרי ג'יין אני הולך על קירות, מרי ג'יין אני שם מסכות, במציאות את כזאת דמיונית, מרי ג'יין בחוברות את כל כך אמיתית, מרי ג'יין בחליפות צמודות, מרי ג'יין משוטט ברחובות, אני חושב שזה לא בטיחותי, כי השוטר שוב אתמול חיפש אותך אצלי. הגולין מגיע, מענה מתחיל להזיע. אם דמיינתי אותך, מרי ג'יין, כי זה מפסיק להשפיע. אצל מוכר לחוץ,
מרי ג'ן ימים קשים בלעדייך אני רעב ונשרח אחרייך העיר הזו כבר לא צריכה אותי אמסטרדם אני מגיע